יומה העשירי של המלחמה נמשכת ההיערכות לכניסה קרקעית בצל דיווחים שמוחשים בישראל על הפסקת אש והכנסת סיוע הומניטרי לעזה. עלינו להיערך לכך שהמלחמה תהיה ארוכה, עלינו לגלות חוסן ולנהל שגרה בצל המלחמה. זאת העוצמה שלנו כחברה לנצח את האויבים שלנו. ירי הרקטות מעזה נמשך כל הזמן, בצהריים רקטות לעבר מודיעין והשפלה, אחר כך לבאר שבע, ועם פתיחת מושב הכנסת הערב, ירי לתל אביב ולירושלים בו בזמן. בצהל מעריכים כי אם הכניסה הקרקעית יתגבר שוב קצב הירי. בישראל הרשמית מתנערים מהדיווחים על מגעים להפסקת אש, מחוץ למעבר רפיח ממתינות מסעיות מצריות עם סיוע לעזה, המצרים שבידי מפתחות המעבר לא ממהרים לפתוח אותו. תתחז אל חכום הישראלי המוקף יאותי במקנית פתח المعبر من ناحيه غزه السماح بدخول المساعدات. הלילה תקף צהל כ-100 מטרות בשטח הרצועה. לפנות בוקר חוסל ראש המודיעין של חטיבת חאן יונס בחמאס. חיל הים תקף באמצעות ספינות הטילים החדשות צהר 6 שנכנסו לכשירות רק בחודשים האחרונים. ישראל עדיין מאפשרת לתושבי צפון הרצועה להתפנות דרומה. חמאס מונעת מתושבי רצועת עזה לפנות את עצמם לדרום הרצועה. מדרום לנחל עזה. היא מונעת את התנועה הזאת. היא תופסת את זה כאיבוד שליטה. الذي اتخذ هذا القرار بالدخول الى عمق الكيان اكثر من 20 الى 30 كيلومتر لا يمكن ان يخشى التهديدات البريه. מספר החטופים שבידי חמאס ממשיך לעלות. התקנו גם את משפחותיהם של 199 חטופים. מחוץ לקריה בתל אביב תקף אדם בני משפחות חטופים שעמדו במקום למשמרת מחאה ונעצר על ידי המשטרה. הוא בא לפה, התחיל לצעוק שמאלנים בוגדים. באתי אליו יפה, אמרתי לו תקשיב טוב. זה, אני אומר לו, זאת לירי אלבק, זה הבת שלי. תעשה לי טובה, זה לא הזמן. אנחנו לא פה, לא שמאל ולא ימין. אמרתי, אבל זה סיפור אחד, מאוד 200, אני אומר לו. חברת נתיבי ישראל החלה לפנות את מאות כלי הרכב שנפגעו במתקפה בשבת שעברה והיו פזורים בכבישי הנגב המערבי. הגענו לפה עם כמות של צי של קרוב לאיזה 30-40 גררים, יריות, כלי רכב שרופים, מפורקים, מושחתים, ציוד אישי של אנשים, של ילדים, מה לא. בשטחי הכינוס נערכים כוחות היבשה למהלך הקרקעי. בסדר, מרים את הראש למעלה, מסתכלים גבוה עם חיוך, כעס, ינה ונקמה, ובעזרת השם למחות את זרע עמלק. הצבא צועד על קיבתו וגם על מפגשים מרגשים ביניו לבין. אנחנו מבשלים פה אלפי חיילים כל יום, הכל מגיע מתרומות. ידעת שהוא יופיע פה, הבן שלך? הופתיע אותי. למה אתה עסק לי אותה? לא לפחד, לא לפחד, גבר!